אזורי, וילי וורקמן, הוא התגייף ונותן את הכדור, וורקמן אומר, אני יכול לבד, הוא באמת יכול לבד. חתיכת מחצית יש לו. אבל גם בצד השני יודעים לקבוץ, ברנדון באומן, עם התגובה. איבוד כדור, אבל נשאר של חיפה, עדיין כדור שלה, בלייזר, לשלוש, צולל! פוס בלייזר! רודריגז, בורדיון, באומן. לשלוש רודריגז, יש לו! אנחל רודריגז עם עוד בום! רודריגז הוא זה שיוציא את הכדור. האם לגרייבס, האם לבאומן? אין כאן הרבה זמן. איפה ילך הכדור? הולך אצל באומן. באומן לוקח זריקה. באומן קולע! הולכים פה להערכה! איזה סל של באומן! 74 לכל! ברנדון באומן עם הקרש!